יונייטד שישלח פאץ למודי. ואליה. שנו. רואה את הפריצה של בדיר, נותן לו את הכדור מצוין, רוסו רוצה את זה בצד ימין. עכשיו תבוא הגבעה של רוסו, אבל אין, לא יכול להיות אף אחד בקצה השני של הכדור הזה. בדיר, יש לו שער נגד מנצ'סטר יונייטד לפני 4 שנים במדי ווימבלדון. העונה, יש לו אחד נגד אשדוד, גם משהו. רגע, גם אחד נגד גרץ, שלא נשכח את ה-3-3. המשחק נראה כאילו מאוזן בדקות האלה, אבל כל פעולה התקפית של מנצ'סטר יונייטד הרבה יותר מסוכנת מאשר הפעולות ההתקפיות של מכבי חיפה, בגלל התנועה של סקולס לאמצע, בגלל האופן שבו סולשר כל הזמן מצליח למצוא את עצמו חופשי בין קייסי לבין בנאדו. עכשיו שאנו עושה טעות ומאבד את הכדור לריצ'רדסון שמנסה לכבוש מכאן. שמע, טירון, אבל חוצפן. הוא גם טיפול נהדר בכדור, אתה רואה כשהכדור אצלו באיזה שקט הוא מרים את הראש, הוא מתנהל עם הכדור, רואה את השער. אני לא יודע אם ראיתם את זה בתמונה, אבל סקולס אחרי הביטה ניגש אליו ואומר לו, take it easy, lad, לא צריך לבעוט בכדור כל פעם. רבע שעה של משחק. אנחנו עדיין ב-0-0, יעקובו מנסה לעשות טיפול לכדור. בדיר עם אחת הגלישות המפורסמות שלו שמוציאה את הכדור מהאדומים. ופרדינן מחכה לזה. וזה יהיה כדור של מנצ'סטר יונייטד. בינתיים לברקוזן עולה ל-1-0 נגד אולימפיאקוס, משער של ז'ואן, אותו שחקן שהפקיע נגד מכבי חיפה. 1-0 ללברקוזן, זה אומר, אם לברקוזן כמובן מנצחת במשחק הזה, שסיכויה של מכבי חיפה לתפוס את המקום השני נגמרים. החיפה לא טוב לניצחון של לברקוזן, אבל טוב לה מאוד. הפסד של אולימפיאקוס אם היא רוצה להיאבק על המקום השלישי. 1-0 ללברקוזן. ריצ'רדסון. עם הכדור. בדיר מוריד את זה לז'אנו, וז'אנו משאיר לדודו אוואט. כדור חוץ הירוקים. שאנו. אף אחד לא זז. אף אחד מהשחקנים הירוקים לא עושה תנועה ללא כדור. יעקובו בדרך כלל עושה. והנה הפריצה של קייסי. כוון אומר להמשיך. הכדור לא יצא. קייסי מחפש. 3 סוגרים אותו. לא מוצא עדיין את השחקן. עכשיו פרליה בא מאחור, מנסה למצוא את בדיר, בדיר מנסה למצוא את המפגש בין הראש לכדור, לא יוצא, שוב קייסי, גארי נבל עליו, ושוב פרליה בא לעזור מאחור. יש רק 2 שחקנים בתוך הרחבה, ואחד מהם זה בדיר, נגיחה לא טובה. ויונייטד, מרחיקה, רוסו עושה שם הרבה מאוד צרות באגף שלו, נלחם גם על הכדור הזה. וכוון אומר, חוץ ליונייטד. ואתה עוד פעם רואה את הבעיות יש עם סילבסטר כמגן שמאלי, הוא אחד משחקני הכנף השמאלי הטובים ביותר באירופה, בלי שום ספק, אבל הוא לא מתפקד כמו מגן והוא לא חושב כמו מגן. מגן נפטר מכדור כזה הרבה יותר מהר. שמענו לא, יותר מדי אחת שאמרה שפרדינן מתאים, שסילבסטר מתאים יותר להיות בלם. אני לא חושב שרוצים להיות בלם, מפני שסילבסטר בסופו של דבר אין לו אופי של שחקן הגנה, יש לו אופי של שחקן התקפה. את זה דווקא בדיר לקח, והכוון גם נתן לו, יעקובו. עבירה של סילבסטר. ג'ו
רני רוסו לוקח את הכדור החופשי ומבקש מפרליה ומקייסי להיכנס לתוך הרחבה, מה שמעלה את מספר החולצות הירוקות ל4 עכשיו בדיריה החמישי. האם רוסו ימצא את אחד הראשים המתאימים? רושי מרחיק את זה ופוס פוס יורד מהר כדי לקחת, אבל נותן את זה לז'וטאוטס. קייסי התמקם עכשיו להרמה, ורוסו נדחף קצת בתוך הרחבה, לא דבר שצריך לשרוק עליו, אבל זה בהחלט מנע ממנו להגיע לכדור. ג'אנו שוב מחפש את קייסי, כדור לא טוב, לא טוב. אלה כדורים שאסור להפסיד. אמנם שחקן של מנצ'סטר לא היה שם כדי לחטוף את זה ולעשות מזה התקפה, אבל אתה רואה על שום שזה לא בסדר. לא טוב. כן, ומי שהתחיל את כל המהלך הזה זה ז'וטאוטס שנצמד לסקולס, גם כשהמכבי חיפה מרימה כדורים ליחים, פשוט סגר את סקולס ומנע ממנו את היציאה להתקפה המתפרצת. מהלך הגנתי יוצא מהכלל שלו. ג'ון אושי, מספר 22, שותף בכל ארבעת המשחקים הקודמים של יונייטד בליגת האלופות, ופותח כמובן גם היום. פול סקולס. פורלן מנסה להתמקם למסירה, בינתיים זה הולך אל ריצ'רדסון. ריצ'רדסון הוא זה שמחפש את האיש המתאים. רנאטו קצת בפאניקה, אבל לפחות הוא שלח את הכדור למקום הנכון, כמה שיותר רחוק מהשאר. סקולס בתוך הרחבה, פורצ'ין איתו, סקולס לא יכול לבעוט, פרליה מפריע לו, ופרליה עכשיו שולח את יעקובו. על פרדינן. לא טוב. במשחק הזה אתה יכול לראות את האיכויות של פרליה. הוא שחקן שחושב הרבה יותר מהר משחקן ישראלי ממוצע. ראית גם בפעולה הזאת, המהירות שלו, גם בתיקול וגם בשחרור הכדור. עכשיו פורצ'ן. פורלן נכנס. סקולס. פורלן. סקולס על קו 16 מטרים. איפה אתה פורלן? אין פורלן. יש רוסו. קטן. כדור קשה. אבל בהחלט לא קשה לפרדינן. הדברים שאפשר להתרשם מהם ב-20 הדקות הראשונות זה באמת האיכות של צמד הבלמים של מנצ'סטר יונייטד, פרדינאנד ואושי, מנקים כל כדור שנשלח ליעקובו כמעט בלי קושי. סולשה. יציאה מאוד טובה של בנאדו שמונע את הכדור מפורלן. עושים משולשים על פורלן. עכשיו קייסי צריך להוציא את הכדור. פרליה, ז'וטאוטס צריך להיזהר. סקולס הזה שהוא נמצא שם הוא מסוכן מאוד. חרזי. פרדינאנד לא נותן ליעקובו לעשות את מה שיעקובו עושה ועשה להרבה שחקני הגנה. ההשתחררות שלו, הנגיעה שלו בכדור, העובדה שהוא מצליח להשאיר את המגן מאחוריו, בינתיים מפרדינן זה לא הולך. אני אגיד לך למה, כי פרדינן לא מפחד מהמהירות של יעקובו, ולכן הוא לא מפחד לתקוף את הכדור ולא נותן לו את המטר שבדרך כלל הוא מקבל. גרי נבל. קייסי רץ אחרי נבל. זה כדור של הגנת חיפה בלי שום בעיות. שוב פרדינן. פיל נבל. גרי נבל. פורצ'ן. ופורלן עושה טעות, אף אחד לא לחץ עליו, היה יכול לעצור את הכדור, להסתובב, לשאול מי רוצה, אבל זה פורלן, אנחנו לא ממש משתגעים ממנו השנה. תשמע, הוא ניסה דבר נורא נורא מתוחכם, כל כך מתוחכם שאף אחד מהשחקנים בקבוצה שלו לא חלם על זה. הוא תכנן שסולשר יבוא מאחורי המגן לפני בנאדו ויהיה באזור החופשי הזה. היה אומר לסולשר, הוא היה רץ לשם בשמחה. הם הוציאו פאקס באימון הדבר הזה? לא. קייסי, פרליה, פרזי, עכשיו בנאדו. פרליה מרים את הראש, רואה את החברים הירוקים שלו, אבל עם אדומים צמודים אליהם. הולך אל ז'אנו, ועכשיו רוסו. יעקובו עכשיו פותח מהאמצע לצד ימין כדי לאפשר לרוסו את המסירה. אבל זה כבר היסטוריה, הכדור שוב של סילבסטרה. ריצ'רדסון.
בדיר עודף אחריו. הכדור של סילבסטרה. פורלן מחכה ברחבה. גם סקולס וגם סולשאר, והם יחכו לקרן. אפס אפס כאן, להזכירכם, לברקוזן מובילה 1-0 על אולימפיאקוס. ולהזכירכם שוב שאם לברקוזן נצחת הערב, כל מה שנשאר למכבי חיפה זה להיאבק על המקום השלישי, ועל המשך הדרך בגביע אופה. פורלן עם הקרן. הוואט שוב עם יציאה. בינתיים יש שם שריקה, והכדור יהיה של מכבי חיפה. בוא נדבר שוב על היציאות של הוואט. צריך לדבר על זה, אין מה לעשות. אם הוואט עצמו לא מדבר ולא מבין שיש פה בעיה שהוא חייב לתקן אותה, אז אין לנו בעיה להפנות את תשומת ליבו לעניין. הוואט לא יכול להרשות לעצמו את היציאות האלה כשהוא יוצא לקו החמש, ושאז מספיקה נגיעה קלה בכדור של פרדיננד, כדי לשים את הכדור מעליו כמו שז'ואן עשה בשבוע שעבר. אם אתה יוצא, קח את הכדור, אם לא, תעמוד על קו השער ותהיה מוכן לנגיחה. זהו, לצאת לכדור קרן זה לגיטימי, אבל לא לעצור באמצע ולא לדעת לאן ללכת כמו שהוא עשה עכשיו. לפחות שניים מארבעת השערים שמכבי חיפה ספגה מלברקוזן בשני המחזורים האחרונים הם על חשבונו של הוואט. ועכשיו פול סקולס. פורצ'ן. רוסו הולך מהר מאוד כדי לסגור את סילבסטרי, אבל לא מגיע אליו. לא צריך, סילבסטרי מאבד את הכדור. ראית עכשיו כדור שריין גיגס מגיע אליו בלי בעיה, והמחליף שלו לא מגיע אליו. ריין גיגס בדרך כלל מתחיל את התנועה לאזור הפנוי הזה, עוד בשנייה שסילבסטרי משתלט על הכדור. וזה היה רגע שבו מכבי חיפה נהנתה מחוסר התיאום של מנצ'סטר יונייטד. הניצחון של מנצ'סטר יונייטד במחזור האחרון באולימפיאקוס היה הניצחון המאה שלה ב-192 משחקים באירופה. בינתיים יניב קטן נתפס כאן בעבירה לפרדיננד. מכבי חיפה מלחמה. זאת שורה אחת של השיר, אני לא אחזור על השורה השנייה, שנשמעה ברמה גם ביציעי אצטדיון אולד טראפורד, ודייוויד בקאם אפילו לא כאן. כן, כמו סיפרו לנו, הוא רואה את המשחק אצל אבא שלו בלונדון, אז לא נגיד שהוא לא ייעלב. כן. פרדיננד, ארי נבל. פרליה, רוסו מתחנן לכדור. אבל קשה למסור, כל הירוקים מחוסים. רוסו יוצא כדי לקחת. אבל לא עובר את פיב נבל. יש דברים שמנצ'סטר יונייטד עושה אוטומטית ללקק את האצבעות. אתה פשוט רואה באיזה קבוצה גדולה מדובר. שני דברים זה הסגירה שלה והלחץ שלה ברגע שהיא מאבד כדור בהתקפה. מיד השחקנים לוחצים באותה נקודה. והדבר השני, אם הלחץ לא מצליח, החזרה מהירה מאוד להגנה, באופן שבו כל הקבוצה מסתדרת על פלח מגרש של 20 מטר ברוחב. סקולס מזהה את השחקן הפנוי שלו, ופורצ'ן. ופורצ'ן. אין, פורצ'ן, יש לי לך. כן, אז אולי אתם שומעים קצת מהקהל של מכבי חיפה, שממשיכים לעודד לאורך כל המשחק. דווקא עכשיו הם עושים מין הפסקה קלה, אבל זה אוטוטו ימשיך, אני יכולה להבטיח לך, הם רק מתארגנים. הנה, הטוף הזה, בעצם לא הרשו להם להכניס אותו, הם נאבקו קשה עד שהסכימו שיכניסו אותו לשדה המשחק. אפילו האנגלים באו ואמרו לי כמה זה נחמד, הקהל הזה של מכבי חיפה, הם כבר מזמן לא שומעים את הקהל שלהם ככה במשחקים. ריצ'רדסון עם הכדור. זה צריך להיות של בנאדו, אבל מבנאדו זה הולך לפורצ'ן, וזו טעות של בנאדו, לא אופיינית, סקולס, ושוב ריצ'רדסון. עכשיו בהתקפה הזאת, יונייטד משתמשת בקצת יותר שחקנים מאשר בהתקפות הקודמות, אבל גם מכבי חיפה מורידה את כולם. זה מסוכן, פורצ'ן יכול לבעוט לשער, מכניס את הכדור מצוין לסקולס. סקולס מוציא אותו, פורלן מנסה להפריע, מישהו צריך לתת בומבה בכדור ולהרחיק, וזה יהיה פרליה. שוטרטס, הדרך אל השעה פנויה, אדיר, זה יהיה רק כדור. טוב, ראית את החזרה הסופר מהירה להגנה של מנצ'סטר יונייטד. לפני שנייה סילבסטר נתן את הכדור על יד הרחבה של חיפה, הגיע בזמן כדי לחלץ את הרמה הזו. הגיע בזמן, כי ההתקפה של מכבי חיפה הייתה איטית. טאוטס,
טוב מאוד לפרליה,